מה זה רציני? אנו מקבלים דיווח ראשוני על פיגוע טרור כנגד אזרחים ישראלים בקפריסין. בכל לרגע זה אף ארגון טרור לא לקח אחריות על מה שמסתמן כפיגוע הטרור הגדול ביותר שבוצע נגד ישראלים מחוץ לגבולות המדינה. ζητάει από τους πολίτες, εάν αντιληφθούν οτιδήποτε ύποπτο, να το καταγγείλουν στην αστυνομία. אני לא קשורה לזה, אין לי שום קשר לזה. משטרה לפתוח, בבקשה. תפעול שלך להתוודות. אני הכי נראה כדי להראות מיתים אחרים. אני לא רוצחתי אף אחד.